אוקיי, שבי, לאט לאט. אל תשנאי אותי. שבי, יפה שלי. שבי, לאט לאט. פרי האן. רגע. סיט דאו. פרי האן. פרי האן. פרי האן, סבבה. איצייף, איצייף. סטי, סטי. יאללה. מיליון פרסנט פרי האן. פרי האן. פרי האן. קרין, פרי האן. כן, יש לו... כן. חייג, אוקיי. שבי, לאט, לאט. אוקיי, לפי הן. אוקיי, פי הן, סיט דאו. פליינג, פליי! פליינג! יאי! יאללה, מיכל, נגור הכבוד! איך, אוקיי. רק פי הן. שבי, שבי. שבי, פי הן, סבבה. אוקיי, פליינג, פליי! מיינים. אוקיי. שבי, שבי. פרי האן. אוקיי, יאללה. וואו, וואו, וואו. בואו, בואו. הנה, שרוויס נבלינג. למעלה, למטה. מהר, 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 טוב. איה. איה, סלי, סלי. סלי, כפר עליך, היה גיבור. מהר, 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 מהר. בואי כפרה, החיים שלך. בואי, בואי, כפרה. בואי, מאמי. מהר, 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 מהר. מהממת, כל הכבוד לך. מי זאת? מלא! מהר, מהר, מהר! סלי! סלי, את אותך! סלי! סלי, אני יורדת אותך איפה אתה, סלי! סלי, עוד רצינו לזהן את הלנטיות, תחזיק. בואי, אל תזה. סלי, איך אחי? תוריד אותו מהר! יאו! יש! יש! היא מלא! די! יש אנשים שלא בנויים לזה, אחי, באמת. אבל מה זה קשור יש אנשים שלא בנויים לזה? אבל מה, אני בנוי לזה? אני לא בנוי לדברים האלה. וואי. מהר, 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 מהר! שומעים אתם צורכים בכלל, שאתם חרדתם, זה הרג אותי, כי אתם הייתם אמיצים. אמרתי לו, לא, אין מצב לזה, זה בטוח שאתה רוצה עכשיו. וואו, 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 וואו. אין פה משחק את הדמי, אתה חושב. פאסטה, פאסטה, פאסטה! כי אתה, אין לך את התפיסה, אתה לא מחזיק בכלום, זה כאילו... תביסי גם, אתה ואחר. אין, יאללה, בואו, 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 בואו. לא נשארים חיים. אני לא יודעת את הדברים האלה בחיים יותר, זהו. אני לא פחדתי מזה בכלל, אז אין לי זה. אני לא פחדתי מזה בכלל, אני לא פחדתי מזה בכלל. רציתי להרוג אותו. הוא מסובב אותי, מסובב אותי, מסובב אותי, מסובב אותי. לא, ככה! תביאו לי כלב גדול. אני מדבר, אני מדבר. רגע, רגע, שירה, סגלי אליי. מיכלי! סגלי! מהר, מהר, מהר! איפה רק אתה? למה רק? מהר, מהר, מהר! וואוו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 ו
אופיר, תהני מזה. בום. תעזור אותם, תשחרר אותם מהר. לאו, לאו. את לא משתקעת אליי, כפה, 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 כפה. אופיה. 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 תשבי ישר, רמי. כן.
פי סין, לאו לאו יא. יאללה מירי! וואו! לאו, לאו, לאו! איפה נגמר החבל? או, נגמר לך החבל! תראי על הראש. כן, מירי. זה היה מהר מדי, לא קלטו אותך, היית מטושטשת. אוכי. לא, ככה אתה עושה. תראי לי. יאה! לא, נתקר. לא, אתה לא צריך להתרגל. עד כאן למעלה, עד כאן למעלה. הופה. תרים רגליים. עד כאן למעלה. הופה. תרים רגליים. עד כאן למעלה. עד כאן למעלה. הופה. הופה, הופה, הופה. סובב, סובב. עד כאן למעלה. אני כבר אתם מייצים. עד כאן למעלה. עד כאן למעלה. אוקיי. עד כאן למעלה. מנוס, עד כאן למעלה. עד כאן למעלה. אוקיי. עד כאן למעלה. עד כאן למעלה. הופה. אורי. אורי, עד כאן למעלה. עד כאן למעלה. הופה. אוי, נו, נו, נו. You catch me? למה לא? לא הרגיש את הרגליים בכלל. היא טבעה, לא? לא, אתה. מכיר. עד כאן למעלה, עד כאן למעלה. יפה מאוד. עד כאן למעלה. נראה לי שפחד. קשה לנו עוד למעלה, פיטים! עקה למעלה! אוי! עקה למעלה! אוי! מעניינים? הכל בסדר, לא מפחד. הכל מפחד. אוקיי, let's go, פיהן! יאללה! יאללה! יאללה, פיהן! לדיים, לדיים, שחרר! תאמין לי, אני מפחד. אני מקווה שיהיה טוב. יצא גזע. שחרר את הידיים, פריהן, פריהן, פריהן. שחרר את הידיים, שחרר את הידיים, עוד אחת. עוד אחת. עוד אחת. למה אני מפחד? הלו, חבר'ה, עושים חיים, ביי. יאללה. פריהן. סיפול, סיפול. לא ויזואל, לא וכולם. אוקיי, פיאן. יאללה. עד כאן, דפוק, אה, דפוק. יא, דפוק. דפוק, אה. אפשר לרד את הפוק? תקיד, זה? זה? זה לא, אמא. אמא לך. אמא, אני לא יודע אם אני חוזר. זה אמא, אמא. שבי, אוקיי, יאללה. יאללה. אבל איפה נראה את התמונות? עדיף בסוף. מי שרוצה... אמא הבא, אני אוהב אתכם, ואני מת מפחד. בא ישראל! תחנה הבאה, אם את מוותרת, אם את רואה גלגלת, את רואה אותה מגלגל משהו פה? תגיד לו, יפה שלך? יפה שלך? יפה שלי, אורי. סטאפ. שבי. אוקיי. יפה שלה? יאללה. ביי. עוד שחר ואלון, שאני מאוד מתגעגע אליהם. סיבוב האחרון, לכבוד הנכדים. ביי, נתראה בבית. לפעים, לפעים, שב, שב, שב. פיהן, פיהן. אוקיי, חייג, יאללה, סבבה. פיהן, פיהן, סבבה, פיהן, פיהן, פיהן. יאללה, יאללה. אוקיי, וואו. מה, בנג'י?
בואו נעשה ביחד. אבא ואמא, חיות יקרות, מתגעגעת אליכם, נתראה בישראל. פיהן! שבת, פיהן, פיהן. יאללה, חיים שלי, אני מגיע. יאללה, let's go, פיינג, וואי, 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 וואי. פיהן! וואי, זה מהר. למה שסובב אותי עם הגב, שיצלם אותנו? תסתובבי, תרשו, תרדיע, תפוך. כן, let's go, פיינג. זה זוהר. לא פיינג. מי זה זוהר? מי זה זוהר? תגידי לי משהו. דש לזוהר, המאמי שלי. דש לילדים. דש לכולם. אני גם אעשה עליך סרט. יאללה. מוכן? יאללה. ביי. יאללה. אוקיי, פיהן, סבבה, פיהן. סטאר. לס גו. ביי. ביי. תענוג, אני רוצה לעשות, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אבל תראי מה הולך פה, איזה כיף, ביי! I want to... אני אוהבת אתכם! סידר! פיהן! פיהן, אוקיי! Your picture, please, for me. Okay. Okay. נאורה, יריאנה, אני אוהב אתכם. Okay. Okay. Sit down. Sit down. Free hand. Free hand. Free hand. See you. Okay, okay. Bye. Okay. Bye. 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 אוקיי, אוקיי, אוקיי. איזה הגר! איזה הגר! לאה, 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 לאה. רגע, רגע, קודם. אני עם בובה בניי, דרך אגב. בובי את הבניי. אוקיי. אבי, סבבה. בעד מוות. אוי, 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 אוי. סבבי, אוי, אוי. סבבה. Seda. Bye bye. Bye bye. My hair, my hair, my hair. Ah, you can do him before me. I can picture him before. Wait, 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 wait. My hair, my hair, my hair, my hair. I'm going to let that court. I'm going to let that all it. Wait, wait, wait. Why is it here? I'm in my clima. Why? You're the chair. Hey. What's up, man? Okay. No, no. Shalom, bye. I will wait it up. Hello. Hello. Free hand. Free hand, huh? Oh, no, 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 no. Yeah. Yeah. Please, please. Don't worry, Nina. Be bad. Wow. Ine, Ine. מיסיקלי, עד כאן למעלה, עד כאן למעלה. אנקל למעלה! אנקל למעלה! רגליים למעלה! איך היה? אימאלה! אימאלה, כיף! אימאלה! אנקל למעלה! אנקל למעלה! אנקל למעלה! אנקל למעלה! אוקיי! אימא, לא פה! בבייבון! איך היה? Not funny! למה? Not funny at all! בנוס? איך היה? לא, but it's very מפחיד! איזה כיף! אוקיי! נו אמא, נו אבא, נו מאמא! אוקיי, אוקיי, sit down! Sit down, let's go! יאללה! יאללה! יוהו! מה, הוא מצלם? באמת? לא מצלם. וואי, איזה מפחיד שראה אותי.
בסדר. אוקיי, let's go, fly. Free hand, eh? No, free hand. יאללה. 1, 2, 3. Free hand, free hand. Yeah. Free hand. לסיילרס, שתי בנות, למטה, לא? אני כאב, לא ממחיס, תיגע. נכון, נתבל ונרגיס אתם פרריות. שבי, לאט, לאט, פי הן, לא? חייג, פי הן, פי הן, סבבה, סבבה, פי הן. פי הן, סבבה, פי הן, פי הן, פי הן, פי הן, אוקיי, פי הן, יאה! אימאלה! אימאלה? לא, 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 מה זה? אימא, אימא, אימא! אימא לא פה! לא! וואי לא הגדי! אימא לא! Bok khám nè. Doctor. Xin lỗi đi. Wow, wow, wow. Nè, xài nè. Yine King Kong. Boom! Yine Johnny. Oh, Moshe, Moshe, look he born. Moshe. Come Johnny. Oh! Yine. Lo Xin Li. Boom! Holy. Yine Matali Water Waterfall. Assalamualaikum le Matali. אוי, אוי, סבא נפרה. כולם פה. Total! Era tá total! Nada! Gol! Olha! Olha! Olha, vai, tu tá ao pé, olha, vai! Thank you! Kakarin! Ella. Con la fe. Posiblemente.
נאמבר. אה, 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 עוד פעם מצלמה. לא, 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 לא. אולי מחכים, אולי, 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 אולי. So, say thank you for everyone. First, from Red Brick, from King Kong, and for our friend, Johnny, Johnny. Johnny, Johnny, come on! Thank you for everyone. Toda raba. Toda raba, lekola. Some of us do something is not right with you or some mistake. I would like to say thank you for everyone. Mashu. Oh, Mashu, Mashu. I hope you enjoy with that. Eh, kubuta ita. When you go to you. Thank you again. China is the best! Woo! And... Once again, more...